אבני הכותל האלו נחשפו בחפירה במהלך שנתיים של עבודה מאומצת של רשות העתיקות ביחד עם הקרן למורשת הכותל. האבנים האלו לא ראו אור 1700 שנה. אנחנו חושפים כאן 8 נדבכים של אחד הקירות החשובים ביותר להיסטוריה של ירושלים. עם ישראל התרפק תמיד על אבני הקודש, ואנחנו ברוך השם זכינו למה שדורות לפנינו לא זכו, לחשוף עוד אבנים קדושות מאבני הכותל המערבי. אבנים שעיני התפילות נשואות עליהם. החשיפה של הכותל המערבי נורא מרגשת. אנחנו יודעים מה הכותל המערבי מסמל עבור העם היהודי, ולחשוף עוד נדבכים שלו זה משהו שידענו שיקרה, אבל בכל זאת, ככל שהחפירה התקדמה, זה נורא מרגש. אנחנו נמצאים כרגע בחפירות הארכיאולוגיות שמתנהלות מתחת לקשת ווילסון. קשת שמחזיקה גשר שהוביל מהעיר במערב אל הר הבית שנמצא ממזרח לנו, מעבר לכותל המערבי. ממתי היא? זאת השאלה שבאנו לענות עליה בחפירה. אבל בארכיאולוגיה תמיד קורה שאתה מחפש משהו אחד, אתה נופל על משהו אחר. מקורות היסטוריים מספרים על תיאטרון שהיה קיים בירושלים וחיפשו אותו כבר בעצם בערך 150 שנה מנקודות שונות בעיר. סר צ'ארלס וורן, הוא היה ארכיאולוג והחוקר הראשון שגילה את מערכת מנהרות הכותל. פיר אחד הוא חופר למרגלות הכותל המערבי, ופיר שני הוא חופר בדיוק במקום שאני יושב פה. מה שאתם יכולים לראות, את הקרקוב הזה, את הדבר הזה, משום מה צ'ארלס וורן פספס לפני כ-150 שנה. הגילוי הזה של מבנה תיאטרון מתחת לקשת זה גילוי מרעיש. אנחנו בעצם עדים לראשונה לקיום של תיאטרון בירושלים. להבנתנו התיאטרון הזה נבנה לאחר כיבוש העיר על ידי הרומים, ובעצם הרומים הופכים את ירושלים מעיר יהודית לעיר בעלת אופי רומי, לאיליה קפיטולינה. לימין שלי יש את המעבר הכניסה הצפונית, אפשר לראות את המדרגות שבעצם עולות למושבים שאנשים היו מתיישבים כדי לראות את מה שהתרחש בבמה של המבנה. תיאטרון יחסית קטן כי הוא גם מותאם למבנים שקדמו לו, למבנה הכותל, למבנה הקשת. התיאטרון הזה יכל להכיל בערך 200 מושבים. תדמיינו לעצמכם את דוד ברוזה מנגן לו על הגיטרה, על הבמה. זה הסוג של המופעים שהיו כאן. אפשר לראות שהמדרגות לא השלימו את החציבה שלהם. צד אחד של האומנה חצובה בצורה מושלמת. לעומת זאת, הצד השני יש רק סימון של היכן לחצוב את האומנה, וחציבתה בעצם לא הושלמה אף פעם. אחד האפשרויות לסיבה שלא סיימו את המבנה, זה אירוע היסטורי שאנחנו מכירים אותו היטב, מרד בר כוכבא. פורץ מרד, ואז מפסיקים את הבנייה באמצע כדי לדכא את המרד. אחרי שהמרד כבר דוקה, לא חוזרים לכאן. אנחנו עדיין באמצע תהליך של חפירה כאן, ובתקווה נגלה עוד תשובות. החפירה בקשת ווילסון היא אבן דרך מאוד מאוד משמעותית, שאני מקווה שהחפירה הזו תסייע לנו בקידום התוכנית הכוללת, על מנת שנזכה לראות את ירושלים הקדומה בתפארתה. עבדנו ביחד עם בני נוער שבאו לחשוף את העבר של ירושלים בנקודה הזאת. לנו ברשות העתיקות מאוד חשוב להעביר את שיעורי ההיסטוריה לא רק בכיתה, ולחבר את הנוער לירושלים העתיקה. הם חושפים את אבני הכותל, זה דבר שמרגש אותם ביותר. הכותל זה סמל לכל אחד מאיתנו.